יש סוגיה בתחילת פסחים שעוסקת קצת, היא מזכירה כל מיני דברים שקשורים ליום הולך אחר הלילה ולילה אחר היום. מהסוגיה של הראשונה בפסחים יש שם כמה דברים שקשורים לדבר הזה, ואפשר לראות שבדרך כלל היום הולך אחר הלילה, כלומר אנחנו מתחילים מהערב, האי ערב והאי בוקר. אבל יש כמה דברים בודדים שאפשר לראות בהם שזה הפוך. אחד מהם זה יום 14. ביום 14 כתוב 14, בערב תאכלו מצות, כן? כלומר, מתייחסים לליל הסדר בתור 14 בערב. אז מה, יש עוד כמה פעמים, לדוגמה בערב יום כיפור, יש את זה, בערב הדרך, כלומר, בתשעה לחודש בערב, ויש את זה גם בקידוש החודש. כשמקדשים את החודש, אז כתוב שמסיעים מסועות לאור עיבורו. זה במשנה, לא בתורה. מה זה אור עיבורו? אז רש"י אומר, עיבורו זה יום 30. אור עיבורו זה יום שאחר כך. עכשיו, בדרך כלל, אור ל-14, אנחנו יודעים. אבל פה זה כאילו, היום, הלילה שאחר כך הוא נקרא אור עיבורו, כלומר, הלילה של היום שלפני. אז מתי זה ככה, מתי זה ככה? וכמובן, הדבר שכולם מכירים זה שבקורבנות, קורבנות שנאכלים ליום ולילה, כמובן קוראת לזה שהלילה הולך בהם אחר היום. אז איך שאני מבין זה ככה, שבדברים של בריאת העולם, כלומר, דברים שהם באים רק מעת השם, אז זה מתחיל מהלילה, ואחר כך היום. כלומר, מתחילים הדברים הנסתרים, שאנחנו לא רואים אותם, ואחר כך זה מופיע במהלך היום. דברים שהם קורים מצד העבודה שלנו, אז בן אדם הוא מתחיל לעבוד ביום, ואחרי זה בלילה שאחר כך הוא אוכל את הפירות, או ממשיך עם אותו דבר שהוא עשה ביום. לדוגמה, בן אדם בא להביא קורבן, אז אחרי זה בלילה שאחר כך זה עוד שייך ליום שהוא הביא את הקורבן, בגלל שקורבן זה עבודה שהיא מצידנו, להביא לקדוש ברוך הוא קורבן. גם תענית, יש איזה עניין שהיא מתחילה מהיום, כלומר בגלל שתענית שבן אדם קובע, זה... אז שוב, איזשהו משהו שהוא לגמרי מציתנו, אז זה מתחיל מהיום שאחר כך, אנחנו לא ממשיכים אותה ללילה שאחר כך, למרות שהיו כאלה שהם שיחו. בקידוש החודש זה מפורסם, שקידוש החודש זה אתם אפילו שוגגים, אפילו מוטעים, אפילו מזידים, אז לכן הלילה שאחר כך כשמסיעים בו משואות, הוא נקרא אור עיבורו. עכשיו בפסח, באמת עיקר העניין בפסח זה לא היה כזה. עיקר העניין בפסח זה היה ממש רחמי שמיים. עם ישראל כתוב שהוא לא היה ראוי מצד המעשים לגאולה. אבל בכל זאת כתוב שהקדוש ברוך הוא רצה איזושהי זכות שתהיה, וזה היה אדם פסח ודם מילה. אז הפסח שאנחנו עושים ב-14 זה כאילו החלק שלנו, התרומה שלנו לסייע לגאולה. אז לכן זה גם ממשיך בלילה שאחר כך. יש שם איזה מחלוקת בגמרא לגבי בדיקת חמץ, אם זה... אנחנו עושים את זה הרי בלילה שקודם, קוראים לו אור ל-14. רבי יהודה הוא אומר שאפשר לעשות גם בדיקת חמץ מהם. טוב, אני לא אכנס לדברים האלה, אבל יכול להיות שיש מחלוקת, כלומר, כמה להחשיב את החלק של עם ישראל בסיוע לגאולה, אבל הדעה הפשוטה זה שזה לגמרי מת השם, ורק אנחנו איכשהו מוסיפים. אבל בכל זאת יש את החלק שלנו, בקיצור. 14, הקורבן פסח הוא החלק שלנו, העשייה שלנו, בשביל שיהיה איזו זכות לגאולה שתבוא אחר כך בחג המצות, ממחרת הפסח. ויש דבר מעניין, אני אסיים בזה, של יום הכיפורים. ביום הכיפורים כתוב שערבית מתפלל שבע, ושחרית מתפלל שבע, נעילה, מוסף מתפלל שבע, מנחה שבע, נעילה שבע. ערבית של מוצאי יום הכיפורים, אז הגרסה בגמרא ביום הזה מתפלל שבע מעין 18. והתוספות שם ביום המסבירים, למה שבע מעין 18? רש"י מסביר, כי אנשים רעבים, אז מתפלל לי מהר שיוכלו ללכת. אנחנו לא עושים ככה, כי צריך להזכיר הבדלה בחנן הדעת, זה הדעה השנייה. אבל הדעה של תנא קמא זה ככה. התוספות אומרים, לא בגלל זה. אומר, בגלל שכל היום היינו כמו מלאכים והתפללנו, אז יש איזושהי בחינה שגם בערב שאחר כך זה ממשיך. ולכן, למרות שאנחנו לא אומרים מקדש ישראל ביום הכיפורים, אבל בכל זאת אנחנו עושים שבע מעין 18, כדי שזה יהיה דומה לשבע של שאר התפילות. כלומר, אז גם ביום הכיפורים, בגלל ששוב אנחנו מתענים וככה, אז למרות שעיקר הכפרה זה ברחמי שמיים, אבל בגלל שיש גם את החלק שלנו, אז יש איזושהי בחינה גם במוצאי יום הכיפורים שזה ממשיך, כי העבודה שלנו היא ממשיכה גם ללילה שאחר כך. אז זה בעזרת השם שנזכה לגאולה שלמה, ואנחנו יודעים שאם אנחנו נתרום לגאולה במעשינו, אז זה יבוא יותר ברחמים. זה בעזרת השם שנזכה לגאולה ברחמים, כמו שהיה במצרים, נגוף למצרים ורפוא לישראל.